חברים, ברוכים הבאים לסרטון החדש. פעם שיחקתי במודים הזון, הגעתי הכי רחוק שאפשר, ויאללה בואו נתחיל בסרטון. לפני שממשיכים תנו לייק, תנו סאב, ובואו נמשיך בסרטון. אני שוכח את השם, פלזנט, והזון כבר מתחיל להגיע. נוחתים פה צצון, אפשר להשאיר. הנה ניקח פה עוד משהו. הוא יזון כבר מתחיל להגיע, לא טוב, לא טוב. במהירות הזאת אני לא אספיק. טוב יאללה, אין זמן לבזבז. צירוף מקרים שבשלוש שאיבות יצא לי רק אותו דבר. אותו הדבר. הוא היה זון קרוב אליי, שיט. אוי, הוא בא גם מפה, אז... הוא לא מספיק לגעת, לא מספיק. תעצור. זהו, אני בורח כבר בכיוון טילטה. אני לא יכול לקפוץ.
15 אנשים, חברים עוד לא כאן, רק במטרים. אני יכול להתחבב. אני אעלה על זה.